שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם למדנו מה זה מרחב עצמי של ערך עצמי. בשיעור הזה נלמד עוד מושג שקשור למרחב עצמי. בואו נתחיל. נזכר תחילה בתיאוריה, V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא ל-V אופרטור לינארי. V שונה מ-0 ב-V נקרא וקטור עצמי של T, אם קיים סקלר למדה ב-F, כך ש-T-V שווה ללמדה V. למדה נקרא ערך עצמי של T המתאים לווקטור V. והנה עוד כמה דברים שראינו. t נקרא לחסין, אם קיים ל-v בסיס b, כך ש-t לפי b אלכסונית, זו ההגדרה. ראינו משפט, t לחסין, אם ורק אם קיים ל-v בסיס b המורכב כולו מוקטורים עצמיים של t. לחסין, יש מייצגת אלכסונית, רוצים לחסין, אם ורק אם יש בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים. עבור ערך עצמי למדה. הגדרנו וילמדה להיות כל הווים בווי כך ש-t של v שווה ללמדה ווי, ראינו שזה אומר כל הוקטורים העצמיים וגם וקטור ה-0. זהו תת מרחב של וי שנקרא המרחב העצמי של למדה. ראינו שלמדה שווה 0 הוא ערך עצמי של t אם ורק אם t לא הפיך, וראינו גם שהמרחב העצמי של למדה שווה 0 הוא הגרעין של t. בשיעור הזה נכיר מושג חדש שקשור לערכים עצמיים ולמרחב עצמי. אז הנה ההגדרה. כמובן, בהגדרה שלנו מתחילים מ-V, מרחב וקטורים, מעל לשדה AFT, מ-V ל-V, אופרטור לינארי. יהי -למדה שייך ל-F, ערך עצמי של T. נתתם לי אופרטור, ונתתם לי ערך עצמי של אופרטור. והנה המושג. המימד של וי למדא נקרא הריבוי הגיאומטרי רי"ש ג' של למדה. אני לא יודעת אם יש בין הצופים כאלה שגרים ברמת גן. זהו חברים, רי"ש גימל זה כבר לא רמת גן, זה ריבוי גיאומטרי. זהו, זה הקיצור שאנחנו נשתמש פה. ריבוי גיאומטרי של למדה. זה המימד של וי למדה לוקחים את כל הוקטורים העצמיים של למדה, שמים יחד עם וקטור האפס מקבלים מרחב. למרחב וקטורי יש בסיס ויש מימד. למימד קוראים הריבוי הגיאומטרי של למדה. והנה משפט: לכל ערך עצמי למדה של t מתקיים d מביא למדה גדול שווה מ-1. מה זה אומר גדול שווה מ-1? זה אומר שהריבוי הגיאומטרי של למדה, גדול או שווה לאחד. לכל ערך עצמי יש ריבוי גיאומטרי, שזה איזשהו מספר, והמספר הזה חייב להיות גדול או שווה מאחד. זה מה שהמשפט אומר. למעשה, כבר ראינו את זה, אבל בואו נחזור על זה. הנה ההוכחה. אם למדה הוא ערך עצמי של T, לפי ההגדרה, קיים וקטור ללמדה וקטור עצמי V שונה מ-0, שנמצא ב-V למדה. ולכן וי למדא שונה ממרחב האפס, ולכן מימדו גדול או שווה לאחד. כן, וזה מסיים לנו את ההוכחה. מאוד פשוט, ואפילו כבר ראינו שהמרחב העצמי הוא מרחב שונה מאפס, לכן מימדו גדול או שווה מאחד. בואו ננסה להבין מהי המשמעות הגיאומטרית של ריבוי גיאומטרי. v, מרחב וקטורי מעל לשדה f, t מ-v ל-v, אופרטור ליניאר. יש לי למדא ב-f, ערך עצמי של t. הריבוי הגיאומטרי הוא המימד של איזשהו מרחב. של איזה מרחב? v למדא. מאחר ומימד הוא גודל של קבוצה בלתי תלויה ליניארית מקסימלית, במילים אחרות, מספר איברים בבסיס, מספר האיברים בבסיס של המרחב V הרי שהריבוי הגיאומטרי של למדה מצביע על מספר מקסימלי, הכי הרבה, של וקטורים עצמיים בלתי תלויים שיש ללמדה. כמה וקטורים בלתי תלויים יש ללמדה? הכי הרבה שאני יכולה למצוא. זאת המשמעות של הריבוי הגיאומטרי. למה זה חשוב לי? Aha, כי תזכרו. אנחנו רוצים לקבוע מתי t לחסים. לכן אנחנו מחפשים לבנות בסיס של v שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של t. אני צריכה קבוצה בלתי תלויה ליניארית שבפנים יושבים רק וקטורים עצמיים. לכן הריבוי הגיאומטרי שלמדה יגיד לי מה הכמות המקסימלית של וקטורים עצמיים בלתי תלויים שהערך עצמי למדה יכול לתרום לבסיס הזה. תחשבו רגע, נניח שהמרחב שלי הוא ממימד 10, כלומר אני מחפשת עשרה וקטורים עצמיים בלתי תלויים. מצאתי ערך עצמי למדה והריבוי הגיאומטרי שלו הוא 3. אה, אם הריבוי הגיאומטרי שלו הוא 3 זה אומר את צריכה עשרה בלתי תלויים? אני יכול לתרום לך רק שלוש, כי המימד של המרחב שלי הוא שלוש. לי יש מקסימום שלושה בלתי תלויים לינארית. יותר מזה, אני לא יכול לתת. תצטרכי לחפש אותם במקום אחר. זו המשמעות של הריבוי הגיאומטרי של למדה. כמה וקטורים עצמיים בלתי תלויים, הערך העצמי הזה מביא לבסיס שאנחנו מחפשים. הבסיס שנותן לנו מטריצה אלכסונית. הריבוי הגיאומטרי של למדה הוא מימד מרחב. כמה בלתי תלויים, הכי הרבה יש לנו. בואו נחזור לדוגמה שלנו. t של a שווה לשני a ועוד שלושה a t. ואני מזכירה לכם, אנחנו עובדים כל הזמן עם אותן דוגמאות, כי עוד לא באמת למדנו למצוא ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. אנחנו עוסקים פה בניחושים, לכן עובדים כל הזמן עם אותן הדוגמאות. אז מה ראינו? שלמדא 1 שווה 5 וגם למדא 2 שווה למינוס 1 הם ערכים עצמיים של t, את זה כבר ראינו. ראינו עוד משהו, ראינו שהמטריצות הסימטריות מוכלות במרחב העצמי של 5, והמטריצות האנטי-סימטריות מוכלות במרחב העצמי של מינוס 1. כיוון הפוך לא ראינו, רק ראינו כל מטריצה סימטרית וקטור עצמי של 5, אז יש את ההכלה הזאת. כל אנטי סימטרי ואת אור עצמי של מינוס אחד. יש לנו את ההכלה הזאת. עכשיו, אנחנו רוצים למצוא ריבוי גיאומטרי. בשביל למצוא ריבוי גיאומטרי, לא מספיק הכלה. אנחנו צריכים למצוא את v, למדא שווה 5, את המרחב העצמי של 5 ואת המרחב העצמי של מינוס 1. אז אנחנו רוצים למצוא את המרחבים, ואז נוכל. לחשב את המימדים של המרחבים העצמידים, העצמיים, והמימדים האלה הם יהיו הריבוי הגיאומטרי. בואו נתחיל מלמדה 1 שווה חמש. זה האופרטור שלנו, ואנחנו רוצים למצוא את המרחב העצמי של 5. מה בינתיים אנחנו יודעים שכל מטריצה סימטרית היא וקטור עצמי של 5. לכן, את ההכלה הזו אנחנו כבר יודעים. עכשיו בואו נעשה אחרת. בואו ניקח מטריצה שונה מ-0, נקבע שהיא תהיה וקטור עצמי של 5, וננסה לאפיין, לראות מה מאפיין את אותה מטריצה. אני יודעת שהיא וקטור עצמי של 5, הרי 5 הוא ערך עצמי, את זה אנחנו כבר יודעים. ובואו נראה מה מאפיין את A. אז אנחנו יודעים ש-T של A, שזה בעצם 2A ועוד 3A, שווה ל-5A. למה? כי A, וקטור עצמי של 5. לכן t של a שווה ל-5a, אבל לפי הנוסחה שווה ל-2a ועוד 3a. עכשיו תעבירו את 2a לצד שני, מה נקבל? 3a שווה ל-3a. 2a מפה מצטמצם עם 5a מפה. אהה, עכשיו נצמצם את 3, ומה נקבל? a t שווה ל-a. רגע, תראו מה קיבלתי, שאם a שונה מ-0 היא וקטור עצמי של 5, אז a,t שווה ל-a, כלומר אז a היא מטריצה סימטרית. ולכן קיבלתי הכלה בכיוון ההפוך. כל מי שווקטור עצמי של 5 נמצא במרחב המטריצות הסימטריות. ולכן ההכלה הפכה לשוויון. המרחב העצמי של 5 הוא מרחב המטריצות הסימטריות. עשינו הכלה כפולה. רגע, אבל המרחב הזה, אני יודעת מה המימד שלו. המימד שלו הוא 3. ולכן הריבוי הגיאומטרי של 5 הוא 3. עכשיו נעשה את אותו דבר אם לנדה 2 שווה למינוס 1. אנחנו כבר יודעים, זה האופרטור שלנו, כבר גילינו שכל מטריצה אנטיסימטרית שונה מ-0, היא וקטור עצמי עם ערך עצמי מינוס 1, לכן האנטיסימטריות, מרחב האנטיסימטריות, מוכל במרחב העצמי של מינוס 1. עכשיו, ניקח מישהו במרחב העצמי ונראה מה מאפיין את המטריצה הזו. ניקח A שונה מ-0, אני יודעת שהיא וקטור עצמי של מינוס 1, ואני אנסה לגלות מי זאת A. טוב, T של A היא וקטור עצמי של מינוס 1, לכן שווה למינוס A. מצד שני, לפי הנוסחה, זה שווה לשני A ועוד שלושה A, T. שוב נעביר את שני A אגפים לצד שני. ומה אנחנו מקבלים? 3 at שווה למינוס 3 a. נצמצם את השלוש ונקבל. AT שווה למינוס a. תראו מה קיבלנו. כל מטריצה במרחב העצמי של מינוס 1 היא בעצם מטריצה אנטי-סימטרית. ולכן אנחנו מקבלים הכלה בכיוון השני, וההכלה הפכה לשוויון. כלומר, המרחב העצמי של למדה 2 שווה למינוס 1 הוא מרחב המטריצות האנטי-סימטריות שתיים על 2. אהה, אתם רוצים ריבוי גיאומטרי? תמצאו את המימד, אבל אנחנו כבר יודעים שזה מרחב ממימד 1. ולכן הריבוי הגיאומטרי של מינוס 1 הוא אחד. הצלחנו לחשב את הריבוי הגיאומטרי. אני מזכירה לכם שוב. אנחנו יודעים ששני המרחבים האלה, האיחוד של שני הבסיסים למרחבים האלה, יהיה בסיס ל-R2,2. כי R2,2 הוא הסכום הישר של סימטרות ואנטי-סימטרות, ולכן איחוד הבסיסים יהיה בסיס של R2,2. במילים אחרות, מה מצאנו? מצאנו בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של T, ולכן T לחסין. טוב, את זה כבר ראינו גם בשיעורים קודמים. בואו נראה דוגמה נוספת, הפעם דוגמה חדשה. t של a, b, c שווה חמישה, a, חמישה, a, חמישה, c. שוב יש לנו אופרטור לינארי מ-r3 ל-r3. הפעם לא קשה להשתכנע בדברים הבאים. t של 1, 1, 0 שווה ל-5, 5, 0. תציבו. a שווה 1, b שווה 1, c שווה 0. תציבו פה ותקבלו 5, 5, 0. תוציאו חמש החוצה, חמש כפול 1, 1, 0. מה כתוב כאן? t של 1, 1, 0 שווה חמש פעמים 1, 1, 0. רגע, t של 0, 0, 1, תציבו a, b, c שווה 0, 0, 1, תקבלו 0, 0, 5, כלומר חמש פעמים 0, 0, 1. אהה. אנחנו שוב פעם מנחשים וקטורים עצמיים וערכים עצמיים. נכון מאוד, כי כמו שאמרתי, עוד לא למדנו לחשב, אבל אל דאגה, זה יגיע ממש בקרוב. בינתיים, דוגמאות פשוטות, ואנחנו עוסקים קצת עם אינטואיציה וקצת עם ניחושים. אז הנה מה מצאנו. מצאנו, 1, 1, 0 ו- 0, 0, 1 הם שני וקטורים בלתי תלויים לינארי, שמתאימים לערך העצמי 5. אהה, אם כך, למדה שווה 5 הוא ערך עצמי של t, את זה אנחנו כבר יודעים. אבל מה יהיה הריבוי הגיאומטרי של 5? מה אתם חושבים? אה, אתה אומר שהריבוי הגיאומטרי הוא 2, כי מצאנו שניים בלתי תלויים. אבל זהירות, אני הצלחתי לנחש 2, אולי יש עוד קצת שאנחנו לא יודעים לנחש אותם. ולכן אנחנו עדיין לא בטוחים. אנחנו לא יודעים שאכן הריבוי הגיאומטרי הוא באמת שתיים. מה אנחנו כן יודעים? נכון, אנחנו יודעים שהריבוי הגיאומטרי גדול או שווה שתיים. שניים בלתי תלויים כבר מצאתי. אם יהיה עוד, נקבל ריבוי גיאומטרי גדול משתיים. ואם לא יהיה עוד, נקבל שזה בדיוק שתיים. בטוח שהוא לא יהיה חמש. למה? כי ריבוי גיאומטרי חמש פירושו שיש לי חמישה וקטורים עצמיים בלתי תלויים. בעולם ממימד שלוש, את זה לא נוכל לקבל. עכשיו נשאלת השאלה, האם נצליח לנחש ערך עצמי נוסף? שוב תסתכלו על ההעתקה שלנו, על האופרטור, t של ABC חמישה a, b, c שווה חמישה a, חמישה a, חמישה c. מה אתם יודעים להגיד לי על ההעתקה הזו? אהה, t לא הפיך, נכון, אפשר לראות ש-T לא על, אופרטור לא על, אוטומטית הוא לא הפיך, ולכן אם הוא לא הפיך, כבר ראינו, למדה שווה 0, יהיה ערך עצמי של t. ומה המרחב העצמי של 0? הפעם אני יודעת בדיוק מהו המרחב העצמי. המרחב העצמי של 5, אני לא יודעת מהו, אני יודעת שמימדו גדול שווה 2. לעומת זאת, המרחב העצמי של 0, אנחנו כבר יודעים מיהו, זה הגרעין של t. אם כך, אם אנחנו רוצים את הריבוי הגיאומטרי של 0, צריך למצוא את המימד של הגרעין. מהו המימד של הגרעין? מימד הגרעין יהיה שווה ל-dmv פחות דים V זה 3. מאוד קל להשתכנע שמימד התמונה 2, 3 פחות 2 שווה ל-1. לכן, למדה שווה 0 הוא ערך עצמי מריבוי גיאומטרי 1, למדה שווה 5 הוא ערך עצמי מריבוי גיאומטרי גדול הוא שווה 2. אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק למה הוא שווה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה.